היי, שלום, שמי יעל, אני מרצה לקולנוע בבית הספר לקולנוע וטלוויזיה על שם סטיב טיש. ברוכים הבאים לעוד הרצאה במסגרת סדרת ההרצאות לא יוצאים מהבית, קולנוע בזמן מסגר. היום אני רוצה לדבר איתכם על הסרט של אנגלה שנלק, I was at home but. אז נעבור לשיתוף המסך ולמצגת שהכנתי לכם. ונתחיל. אז התקופה האחרונה היא תקופה באמת מעט מוזרה בחיים שלנו. המגפה הזאת שגורמת לכולנו למעשה לבחון מחדש את החיים שלנו, כאשר יש כל מיני סטטיסטיקות שמדווחות לנו חדשות לבקרים על מובטלים, מוחלטים, חולים, מחלימים. ובנוסף לזה גם מגיעים נתונים אחרים, דווקא למה שמתרחש בתוך הבתים. עכשיו, זה המקום שרובנו בסופו של דבר נמצאים ומבלים בו בתקופה האחרונה הכי הרבה. להשפעות של השירות הזאת, משותפת הזאת, על כל בני הבית יש כל מיני השלכות. אז אם זה הורים שמגלים מחדש את הקשר עם הילדים שלהם, או לחילופין שבכלל יש להם ילדים, גם בגזרת הזוגיות, לא מעט זוגות זוכים או לפרספקטיבה מחודשת על הזוגיות שלהם, את הרומנטיקה הם מגלים מחדש, או לחילופין, מי זה הבן אדם שהתחתנתי איתו ולמה זה קרה. בכל מקרה, בניגוד לתקופות משבר ממושכות, אנחנו יודעים שככל הנראה אחוזי הילודה אולי לא יעלו, אבל אחוזי הגירושין כן. גל הפרידות האחרון בביצה רק מוכיח את זה, ולצערנו המשמעות של כך היא שהעונה הבאה של הקרדשיאנס לא תצולם בבית הלבן, אבל זאת אחת הגזרות, מיני הגזרות הרבות של תקופת הקורונה שנאלץ להתמודד איתה, אבל בוא נאמר שאם היינו יכולים לסכם את זה בזה, מה טוב. הנקודה היא שכל אחד באמת נאלץ להעריך מחדש את המרחב הביתי שלו, אותו מרחב שהוא באמת כל כך מובן מאליו לפעמים, אבל למעשה לא מובן מאליו. אנחנו לומדים להכיר את הבית בצורות שלא הכרנו אותו לפני כן. היחס של כל אחד מבני הבית משתנה אליו, והאופן שבו אנחנו מתייחסים למרחב הביתי הזה ברמה של למה לא שמנו לב קודם, למה אנחנו אולי שמנו לב יותר מדי, למה אנחנו בכלל לא דמיינו שהיה יכול להתקיים. ולכן בחרתי לדבר על הסרט המאוד אולי לא אופייני במסגרת סדרת ההרצאות הזאת של אנגלה שנלק, I was at home but, מ-2019, שכן הוא לוקח את המושג הזה של הבית בצורה קצת יותר חופשית. הוא רוצה לומר, הבית הוא יותר הבית ברמה המטאפורית, במשמעות המטאפורית שלו. מרחב הביתי, כן, יש את המרחב של הבית, אבל האם בית למעשה חייב להיות מוגבל רק למרחב הפיזי שלו? הרשיתי לעצמי, במסגרת סדרת ההרצאות הזאת, לבחון את השאלה הזאת דרך הסרט של שנלק, שבכל זאת מכריח אותנו, כמו שרבים מאיתנו בוחנים מחדש את אותו מרחב קרוב אלינו, להסתכל על המרחב בסרט של שנלק, אם נרחיב את זה לסרטים אחרים של שנלק, בצורה קצת יותר מדוקדקת, כי אני חושבת שזה מאוד מאפיין את התהליכים שכל אחד מאיתנו עובר עם הסביבה הקרובה שלו. אז קצת רקע על אנגלה שנלק. אנגלה שנלק היא חלק ממה שמקובל לקרוא לו, מקובל, אסכולת ברלין, The Berlin School, סוג של שם כללי שמתייחס לאיזשהו גל חדש של במאים בקולנוע הגרמני העכשווי. השם הזה הוא שם לא רשמי, זה תואר שהוצמד לאיזושהי קבוצה של יוצרים, כמובן לא בא מהם, זה כמו הרבה גלים חדשים הגיע מבקרי קולנוע ממקורות חיצוניים, מתייחס למספר במאים שלמעשה סיימו יחד את הלימודים שלהם בדף באותו אקדמיה לקולנוע וטלוויזיה בברלין, אותו מוסד מעולה שהוקם בשנות ה-60, כולם בערך בתחילת אמצע שנות ה-90 למדו ביחד וסיימו באותו מחזור, בני המחזור הראשון, שעל שמם למעשה נקרא הגל הראשון של אסכולת ברלין, שוב, זה נכפה עליהם התואר הזה, זה חשוב להדגיש את זה, במאים כגון תומאס ארסלן, כריסטיאן פצולד, ואנדרי
אנגלה שמלק. תלכו ותחפשו בסרטי הסטודנטים שלהם, תראו שהם כולם שיתפו פעולה בסרטי הסטודנטים אחד של השני. עם זאת, לא באמת אפשר לעשות רדוקציה ולאחד את כולם תחת אותו שם, כי זה לא... שוב, הסגנונית אי אפשר להשוות ביניהם, אולי תמטית, אולי זה גם מה שאיכשהו זולג לגל השני של אסכולת ברלין, יש כבר גל שני, אבל הגל השני לצורך העניין זה כבר במאים שבכלל לא קשורים לדפ-פ, דמויות כמו מרין עדה, שטוני אדמן שלה מ-2016 מאוד הצליח, ובמאיות כמו, במקרה ספציפי, מי שהוצגה בארץ, ולסקה גריזבך, עם ווסטרן או מערבון שהוצג בבתי הקולנוע, כבר לא קושרים אותם לאותו מוסד בברלין, אבל העיסוק הזה במרחבים הטרנזיטוריים, במרחבים האלה של הנדודים, המרחבים הלא קבועים, יש איזושהי ים מתמדת בדרכים, זה כן משהו שקיים בעיסוק של כולם, כל אחד בדרכו או בדרכה, וחוזר על עצמו, ולכן זה גם מעניין לראות את שאנלק ואיך היא מתמודדת עם הדברים האלה, כי מבין כל הבמים האלה שציינתי, היא ככל הנראה הכי פחות מוכרת, בוודאי בארץ, וגם ככל נראה מהיותר מאתגרות. למה יותר מאתגרות? תראו סרטים שלה, תבינו, היא אבל מאוד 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 מאוד, אפשר להפיין את הקולנוע שלה כסוג של סלואו סינמה, לא מעט מבקרים, ואקדמיים באמת מקטלגים אותה תחת הכותרת הזאת של סלואו סינמה. ולמה? כי הסרטים שלה מאוד איטיים, הם מאוד, אפילו חסרי תנועה במובן מסוים, חסרי תנועה, חסרי עלילה, קשה מאוד לצפות בהם כאשר אנחנו רגילים לראות סרטים שיש בהם עריכה שמבוססת על רצף של אירועים, עריכה שהקשר בין הסיקונסים הוא קשר שאנחנו יכולים להבין אותו, ופה העיקרון שמחבר בין הקטעים הוא עיקרון אחר. לכן צריך באמת ללמוד להסתכל על הסרטים האלה אחרת. וזאת הסיבה גם שבאמת היא זוכה להכרה, אבל הרבה יותר בשנים האחרונות. נעשו מספר רטרוספקטיבות לסרטים שלה, בכמה שנים האחרונות, האחרונה שביניהם באמת הייתה בפברואר, דקה וחצי בערך לפני שהתפרצה הקורונה, במרכז לינקולן בניו יורק, ולא מעט בזכות הסרט הזה, שגם זיכה אותה בפרס הבמית בפסטיבל ברלין ב-2019. נדב לפיד זכה בפרס הסרט, אנגלה שמלק בפרס הבמית. ואני רוצה לחזור באמת להתמקדות של שאנלק, שכן איכשהו גורמת לה בכל זאת להתחבר לחלק מהבמים בני דורה, חלק מהשמות שציינתי אותם, דווקא בגלל האופן הספציפי ששאנלק חושבת על הדמויות שלה בהקשר למרחב שאותו הן מאכלסות, שבו הן נמצאות, איך הן פועלות במרחב הזה, ואנחנו רואים את זה בכל הסרטים שלה. ככה היא למעשה כותבת את התסריטים שלה, וזה היה רעיון איתה לפני מספר שנים, שהיא ציינה ממש, הציטוט המדויק הוא, I cannot imagine people without spaces. רוצה לומר שהיא מתחילה בכלל לכתיבת התסריט, כל הדיאלוגים, המעטים שיש בסרטים שלה, צריך לציין, גם סרטים שאין להם המון דיאלוגים, אז בהצלחה עם זה, אבל מתוך המחשבה של איך הדמויות האלה, בסופו של דבר יפעלו או לא יפעלו, יזוזו, ינו, לא ינו, בתוך המרחבים. החיבור הראשוני עוד הרבה לפני שהיא חושבת מה ואיך הסרט הולך להתפתח, העלילה, עד כמה שהיא קיימת להתפתח, הוא מהאופן ואיך שהיא ממקמת את הדמויות במרחבים האלה. ולכן תהליך הכתיבה שלה מתחיל משם, הדיאלוגים והיחסים בין הדמויות מושפעים קודם כל מאיך כל דמות מול המרחב שאותו היא מאכלסת, והמשחק הזה בין האופן שבו הדמויות באמת אמורות או צריכות לנהוג, או לפעול במרחב שבו הן נמצאות לעומת שהיא העמידה בציפיות האלה, יוצר את המתח הזה שמקנה להתנהלות שלהן בתוכו את האפקט
שבאמת מהדהד גם מבעד למה שנתפס כאיזושהי לטרגיות מסוימת, ופה אנחנו באמת רואים את ההשפעות המאוד חזקות של ברסון עליה, אבל גם של אנטוניוני. בכלל, כל החברים האלה שלמדו ב-DFFB, במיוחד הדור הראשון היו אנשים שההשפעות של במאים כמו אנטוניוני, ברסון, גודר, היו מאוד מאוד חזקות עליהם, הרבה יותר לצורך העניין מבמאים של הקולנוע הגרמני החדש, אבל זה כבר נושא להרצאה אחרת. אז באמת אני רוצה לחזור לסרט שהוא הנושא של ההרצאה שלנו, I was at home but, ולקחת אותו מנקודת ההתחלה שלה שאנחנו לא באמת יודעים מהי, אנחנו מגלים את זה בדיעבד, יש לנו איזשהו רקע, איזשהו אירוע מכונן שקורה בהתחלה, ומתוך זה אנחנו למעשה לומדים שיש משפחה, אימא ושני הילדים שלה, כאשר הסרט מדבר על אירוע שבו הבן נעלם מהבית למשך שבוע, בהפתעה, אף אחד לא יודע למה, אף אחד לא יכול יודע להסביר למה, וגם חוזר באותה רמה של הפתעה, גם כן. אי אפשר באמת לדעת למה או מה, איך קרה, וכשהילד חוזר זה באמת הוא וזורק את כל הסביבה שלו, בטח את האימא שלו ואת אחותו, גם את החברים שלו בבית ספר וגם את המורים, לאיזשהו מחשבות אקזיסטנציאליסטיות נקרא לזה ככה, ומחשבות על החיים, מי אני, מה אני, למה, כל מיני דברים מהסוג הזה, כולם נורא מהורהרים כל הזמן, כן? באופן כללי, זה סרטים, זה משהו שמאוד מאפיין את הדמויות של שאנל, כי הן כל הזמן חושבות, כל הזמן נראות כאילו הן תוהות ותוהות במרחב, הנדידה הזאת, התמה הזאת של החיים בתנועה, התמה הזאת של כל הזמן לא לדעת איפה אתה נמצא, אתה רואה את זה גם, לאו דווקא דרך הדיאלוגים או הטקסטים שלא קיימים, אלא באמת בתחושה הזאת שנוצרת שהדמויות לא באמת יודעות איפה הן נמצאות. אז הבן נעלם מהבית, חוזר לאחר שבוע, אין לנו שום הסבר לזה, הוא חי עם אמא שלו ואחותו בדירה שלו בברלין, והסרט למעשה מתאר את האופן שבו היעדר והחזרה שלו משפיע על כל הסביבה הכי קרובה אליו. בהמשך אנחנו למעשה מגלים שהשנתיים קודם לכן, המשפחה הזאת איבדה את אב המשפחה, מסיבות טרגיות, האב היה חולה, אב שהיה במאי תיאטרון, אחרי תקופה שהוא היה חולה, הוא נפטר. אז אירוע האלמות למעשה מתרחש אחר כך, גם אנחנו מגלים את זה תוך כדי, את הקשרים בין הדברים, ובעקבות זה נבחנים מחדש היחסים במשפחה של כל אחד מבני המשפחה לאותו מרחב ביתי שבו הם חיו כמשפחה, אבא, אמא, שני ילדים. המרחב הזה למעשה אמור היה להיות משהו בטוח, הבית אמור להיות מקום בטוח, צריך להיות מקום שלם, צריך להיות מקום מכיל. מה קורה כשמוציאים גורם אחד מהמשוואה הזאת? כל היחס של כל בני הבית למעשה משתנה למרחב הזה, כך שהוא באמת לא יכול כבר לחזור להיות מה שהוא היה, הוא לא מאפשר להם להיות משפחה. כשהם כבר נמצאים באותו חלל, הם לא מסוגלים לקיים את היחסים שהיו קודם לכן, וכפועל יוצא מזה, הבית הוא כבר לא בית, למרות שיש מרחב פיזי, יש דירה, הם נמצאים שם, אבל הבית במובן הרחב יותר של המילה הוא כבר לא בית. אז על פניו לא באמת מתרחש הרבה בסרט, כמו שצוין. הסרטים האלה הם באמת נטולי עלילה, הם נטעים מאוד, על גבול הסלואו סינמה, אין לנו הרבה תנועות מצלמה. מפעם לפעם יש טרקינג שוטס שבאמת עוקבים אחרי חלק מהדמויות ברחבי העיר, אבל שוב, בלי איזו הבנה למה, מה זה נותן, מה זה המרחבים האלה, אין נקודת התחלה מוגדרת נקודת סוף מוגדרת לטרקינג שוטס הזה, רק בשביל להראות שיש איזושהי תנועה, והתנועה הזאת הרבה פעמים מנוגדת לשוטים שהם שוטים מאוד סטטיים, עומדים במקום, ושעוד יותר הופכים לסטטיים, כאשר שאנלק מאוד
מה שמאוד מאפיין אותה זה צילום באקסטרים לונג שוטים ברמה שלפעמים אנחנו ממש צריכים להתאמץ כדי למצוא את הדמויות בתוך השוטים. דווקא בגלל זה המרחבים שבסרטים של שאנלק הם מאוד משמעותיים, כי זה מעצים את התחושה הזאת של אין בית. יש משהו, כאשר במיוחד בסרט הזה התחושה הזאת של אין בית חודרת לתוך הבית עצמו, זה עוד יותר מנחיח את התמה הזאת של יש משהו שכל הזמן נמצא בתנועה, בחיפוש, ולא באמת יכול למצוא את עצמו. אז אני רוצה להקרין לכם עכשיו סיקוונס שבו הבן שחוזר הביתה מובא לבית חולים על ידי החברים שלו בגלל שהרגליים שלו הזדהמו אחרי שהוא ישן שבוע ממש מחוץ לבית, ומה קורה במעברים בין הסצנות. שימו לב שיש מעברים בין כמה סוגים של מרחבים. זה מתחיל מהבית חולים, זה ממשיך עם איזשהו טרקינג שוט שאנחנו שומעים את האימא ברקע ואת מי שבסוף מתברר תור בן זוג החדש שלה באיזשהו וויס אובר, זה עובר למה שנראה כמו בית העלמין, המצבה של הקבר של האבא, ועד לאיזשהו חלום או איזשהו משהו מדומיין שחוזר לאיזושהי סצנה שהייתה בבית חולים עצמו. אז בואו נראה את זה ונמשיך מאוחר יותר. Wie ist doch um Philipp? Ist das der Junge mit der Blutvergiftung? Der ist im OP. Machst du? Du? Gar nicht. Wie war dein Spiel? Ich hab verloren. Verloren? 6-3, 6-7, 3-6. Ich war ganz gut, aber der andere war besser. Ich bin K.O. Verstehe ich. Ich muss schlafen. Sehen wir uns morgen? Ja, gern. Thank you.
death. Put on your red shoes and dance the blues. Let's dance to a song that's playing on the radio. Let's sway while color lights up your face. Let's sway, sway through the crowd to an empty space. And if you say run, I'll run with you. And if you say hide, we'll hide. Because my love for you would break my heart in two. If you should fall into my arms and tremble like flowers. אנחנו נעצור פה לרגע, נדבר על מה שראינו, וכשהיא הקדמה גם לסיכון שאני רוצה להראות לכם ממש בצמוד, כי במיוחד החלק האחרון של הסצנה הזאת בבית חולים, הסצנה הבאה שנראה היא סוג של סצנת מראה לה. מה היה לנו פה למעשה? אנחנו רואים כמה מאפיינים של שאנה לק שחוזרים על עצמם ביחס לאיך שהיא מצלמת באמת דמויות במרחב. מרחב קולנועי זה מושג שהוא קצת חמקמק, אבל לצורך העניין, ה-pro-filmic space, המרחב פרופר שאנחנו רואים על המסך, ותכף אני גם אסייג את עצמי כמיטב המסורת, אבל מרחב פרופר שאנחנו רואים על המסך, ובמיוחד, במיוחד השימוש הזה, החוזר באקסטרים לונג שוטס, שאיכשהו גם עוצר ממש, מעבר לסטטיות של השוטים, את התנועה הקטנה, גם כשאנחנו יכולים להבחין בה של הדמויות. אז האקסטרים לונג שוט הזה, שמתחיל באמת מפיליפ הבן והחברים שלו בדרך לבית חולים, זה מרחקים שעוד יחזרו על עצמם בסרט, אנחנו מסתכלים עליהם למעשה בסביבה שכאמור, היא כמעט ולא באמת מאופיינת ספציפית. זה יכול להיות כל מרחב עירוני. העובדה שזאת ברלין פחות משנה פה, הרעיון של לצלם אותם באופן שבאמת יכולים להיוולע בתוך התמונה הזאת. ומתוך הסצנה הזאת בבית חולים שאנחנו עוברים לטרקינג שוט הזה, בכל זאת איזושהי תנועה, כשאנחנו שומעים בוויס אובר את האימא ואת הבן זוג החדש מדברים, איפה היא, בדרך לאן היא, אי אפשר לדעת האם זה היא מסתכלת על החוץ, לא, אבל יש שם התחושה הזאת של משהו שכן עובר, במיוחד באיזשהו קונטרסט ל... אין תנועה הזאת שהיה קיימת לפניכם, וזה כל הזמן משחקים שקיימים. ואז כמובן, הסצנה בבית חולים, בטח לאחר הדבר הקורה, הלב הזה שהיא שינה ליד הקבר, שאנחנו סוג של פלשבק או זיכרון למה היה באותו בית חולים, כשהם עוד היו משפחה.
ושימו לב שבאוף סקרין אנחנו באותו סצנה שהם רוקדים שם מול האבא, אנחנו יודעים שהוא שם, נמצא. העבודה הזאת עם האוף סקרין, אנחנו נדבר עליה אוטוטו, אבל זה גם משהו שקיים בסרטים של שאנלק, במיוחד בגלל הרקע שלה בתיאטרון. לפני שהגיעה ל-DFFA היא עוד למדה תיאטרון, היא הייתה שחקנית הרבה שנים, היא עזבה למעשה את התיאטרון ואת העבודות שהציעו לה בתיאטרון כדי ללכת ולביים סרטים. בסופו של דבר השתלם לה, אבל כאמור, יש כל מיני אלמנטים שמשלבים בין המסורות השונות, ההשפעות השונות שמהם היא מגיעה. אז המעבר הזה בין המרחבים שהוא לאו דווקא ברור, הוא לאו דווקא מתבקש, והוא לאו דווקא מייצר איזשהו נרטיב או סיפור כקוהרנטי, אבל כן, אנחנו רואים את המעבר הזה מסטטיות לתנועה, לסטטיות לסוג אחר של תנועה, דרך המסגור, דרך האופן, המרחק של המצלמה, זה המעבר מאקסטרים לונג שוט למדיום שוט, לאיזשהו לונג שוט, ובלי הרבה יותר מדי תנועות מצלמה, רק מהאופן שבו הדמויות האלה באמת נאות ומתמודדות בתוך המרחבים שבהם שאנלק מצלמת אותם. וזה באמת מחייב אותנו לשים לב ולחשוב, החיבורים אולי נעשים בדיעבד וזה יותר קל לראות את זה שוב פעם, מי ששורד את הפעם הראשונה, ולהבין, אבל בסופו של דבר אני חושב שזה הסרט, בטח לעומת הסרט הקודם שלה, הסרט הזה הוא יחסית, הדברים אולי יותר פשוטים. ואני רוצה שוב לחזור איתכם לאותו שוטנס שסיימנו בו, של שלושת הדמויות, האמא והשני ילדים, המיקום שלהם בתוך הפריים, וזה יחזור על עצמו, שלושתם ביחד באותו שוט, באותו פריים, רק פעם אחת נוספת בסרט, זה גם אותה סצנה, היחידה למעשה שבו הם כולם מצולמים יחד בבית. אין לנו כמעט סצנות שמצולמות בתוך הבית. כי הבית הזה, בכל המובנים שלו, העוגן שהיה בו התפרק, ולכן התנועה הזאת לכל עבר, התנועה הזאת אולי החסרת תכלית, הנדודים האלה, החיפושים האלה בחוץ, הם קצת מתבקשים, אבל הם עוד יותר מראים שהמרכז הוא כבר לא הבית. אז אני רוצה שאנחנו עכשיו נראה את הסצנה, גם קצת יעביר אותה כאן, שבה האם לוקחת את פיליפ ואת הבן אחרי שהוא חוזר הבית, אחרי שהוא עבר ניתוח, כי הייתה לו הרעלת דם בעקבות הזיהום שהיה לו, ומה קורה כשהם מגיעים הביתה. ושוב תזכרו את השוט הזה והסצנה שראינו, שלושתם רוקדים לצלילי קאבר דייוויד בואי בחדר של האבא בבית חולים. אז בואו נראה. Wo spinnst du? Ich hab dir nicht erlaubt, allein zu kochen. Mama. Verdammt! Mama, es ist nichts passiert. Ich weiß, aber ich will das nicht. Ich will nicht, dass du den Herd anmachst. Mach was anderes, mach dir Toast. Was weiß ich? Verstehst du mich? Ja. Du machst es dreckiger als vorher. Geh weg! Lass das! Tu nicht so, als bräuchtest du Schutz! Ich tu dir nichts! Willst du auch was? So ich, wenn du Hunger hast. Ich habe keinen Hunger. Mama, isst du ein? Ich muss das sauber machen.
Lass mich! Philipp, hör auf! Lasst mich, bitte! ונחזור פה. עד הזמן, אבל אני חושבת שזאת, מכל הסרטים שישן לי, כשאני מכירה, זה היה רצף הדיאלוגים הכי ארוך אולי שקיים. שוב, אני רוצה להשוות בין שתי הסצנות האלה, כמו שאנחנו רואים אותן פה עכשיו על המסך. יש כאן למעשה איזושהי במידה מסוימת סצנת מראה שמשקפת את אותה קונסטלציה שבה הם והילדים שלה עמדו מול האב, האב שאנחנו רואים דרך המחווה הזאת של הריקוד, של ההצבעה שהוא קיים שם באוף סקרין, לעומת הסצנה הזאת בבית שבהם הם שלושתם ביחד וכאמור השוט הזה מסתיים, כאשר כל אחד ממוקם, במידה רבה כמו שממוקם, הילד מימין שלנו, אבל שמאל לאימא, והילדה משמאל עליו, מין שמאל שלנו, אבל ימין שלה. וכאן עם הגב, אותה אינטימיות משפחתית במידה מסוימת כבר לא קיימת דווקא בבית. ובאופסקרין, מי שאנחנו יודעים שלמעשה שמסתכל על המשפחה הזאת, על האימא, זה אותו בן זוג חדש, המום כולו מאוחר יותר אחרי שהיא מעיפה אותה מהבית, כי גם כן הרעש הזה של המשפחה, של הילדים, של החיים שנמשכים, במקום שבמובן מסוים הזמן עמד בו מלכת עבור אותה אם, וגם עבור הילדים שמנסים איכשהו לנחם אותה, איכשהו
למצוא את הדרך להרגיש כמו אותה משפחה שהם היו, אבל הבית כבר לא מאפשר להם את זה, זאת אומרת, הספציפית המרחב הזה של הבית. ואני רוצה להתייחס ספציפית עכשיו לאותו מרחב של האופסקרין, שכמו שאמרתי, מאוד מושפע מהרקע התיאטרוני של שאנלק. וזה רקע שבא לידי ביטוי לא רק במה שהיא עושה עם המרחב של האופסקרין, אלא גם הרבה פעמים בשימוש של הסאונד, וכמה היא נותנת לסאונד באמת לתת איזשהו אמביאנס או איזושהי תחושה, כאשר אין המון תנועה בפריימים, המקום המאוד מרכזי הזה של הפסקול. אבל גם הרפרנסים והאלוזיות שיש למחזות תיאטרון בסרטים שלה, בנחמיתג אחר הצהריים, סרט שלה מ-2007, זה פרופר להקת תיאטרון שמעלה מחזה של צ'כוב, שאנלק גם משחקת, אני חושבת, בסרט הזה, מלא תואם. ופה יש לנו, בין הקטעים, אמרתי שהסיקונסים והסטרנט לא ממש מתחברות, יש לנו קטעים שמוכנסים בין לבין, שבו בני כיתתו של פיליפ, אנחנו לא יודעים אם זה למעשה סוג של חוג דרמה או שיעור דרמה או משהו, בבית ספר שבו הוא לומד, אבל מעלים קטעים מתוך המלט של שייקספיר. זה יותר ויותר מתחבר המשמעות דווקא של המחזה הזה של שייקספיר, ובאופן מיוחד, במיוחד דווקא הבחירה של הקטעים שהם ממחיזים הילדים האלה, כי המלט הוא כאמור המחזה הארוך ביותר של שייקספיר, 5 שעות במקרה הטוב, הסרט הזה הוא שעה 45, ומשהו שחוזר על עצמו זה הסצנות דווקא מתוך המלט שנבחרו להמחזה, שאנחנו בעצם מבינים שהפונקציה שלהם בסרט הם סוג של פרולוג או סוג של חיבור, מהם קטעי קישור כאלה, שאולי עוזרים לנו להבין את החלקים האלה הקצת ספורדיים ואת החיבור שלהם בצורה יותר טובה. לצורך העניין, יש לא מעט התמקדות בסצנת התביעה של אופליה. בכלל, הבחירה הזאת בהמלט, הסיפור של נסיך דנמרק שחוזר הביתה לאחר שהות ממושכת מחוץ לממלכה, לגלות שאביו מת, אמו התחתנה עם דוד שלו, הבית הוא לא אותו בית, היחס שלו לאמא שלו השתנה, היחס שלו לאהובתו אופליה השתנה, המורים שלו, החברים שלו, כולם כבר לא יכולים לענות לו על השאלות שהוא רוצה שיענו לו עליהם, הוא עצמו, בצורה מאוד מאוד מעורערת, to be or not to be, לא מוצא את המקום שלו בתוך הבית שלו, בתוך הממלכה שאותה הוא אמור לרשת. וזה מעניין לראות את ההתמקדות הזאת באמת בסצנות, ובמיוחד בדיווח על התביעה של אופליה. יש במחזה שבאים לדבר עם המלט אחרי שהוא פוגש באופליה, והיא לאט לאט גם כן מדרדרת לאיזשהו עיבוד השתונות, כי היא לא מבינה מה המלט רוצה ממנה, היא לא מבינה את הלך הרוח שלו, והיא עצמה כבר מתערערת מזה, עד כדי התאבדות בתביעה. והאלמנט של התביעה, והאלמנט של הדיבור על התביעה, האלמנט של היגון של אופליה, שבאים ומדברים עליו, ומוסרים את המידע הזה להמלט. פיליפ הוא מי שמגלם את המלט בקטעים האלה. וזה מאוד מעניין לראות את זה שדווקא בקטעים האלה יש איזשהו דגש על האלמנט של התביעה והמים, ואני רוצה שנעבור לסצנה האחרונה שלמעשה אני אקרין לכם, כדי שנבין את האפקט שיש לזה. הסיפור של המלט הוא לא שם במקרה, והדיבור על התביעה הוא לא שם במקרה. אז דיברנו על כמה סוגים של מרחבים שמחברים או מתחברים למעשה סביב הנושא הזה של הבית שהתפרק, וקצת לפני הסצנה שאני הולכת להקרין לכם עכשיו, שמתרחשת בבריכה ציבורית, יש לנו את בני כיתתו של פיליפ, שממחיזים את אותו קטע שבו באים ומדווחים להמלט על התביעה של אופליה. אז בואו נראה את הקטע הבא. Thank you.
Ambach? סצנה מאוד יפה לטעמי. אנחנו חוזרים פה שוב לאותו שימוש של שאנלק באקסטרים לונג שוט, המרחק המאוד גדול הזה, כמו שאנחנו רואים פה בפריים מתוך הסרט, שבו כמעט ולא ניתן בהתחלה להבחין בדמויות, בתנועה שלהם, כמעט הופך אותם לסטטיות. אם אנחנו חושבים על החיבור לאותו קטע מומחז שמדבר על התביעה של אופליה, דווקא בגלל הסטטיות הזאת שנוצרת, יש בכל זאת משהו שאנחנו שמים אליו לב, שזה הפכפוך הזה של המים. ואז האלמנט של המים עובר בין שתי הסצנות האלה, בין האופן שבו מרחב אחד נורא מתרכז בטקסט שנאמר, שמספר על התביעה. מצד שני, יש לנו פה את הלאט לאט, המחווה המאוד יפה הזאת של הבת כלפי האם, על הרקע, אותו צליל של המים, שאנחנו לא שומעים שום דבר בסיקוונס הזה, למעשה, חוץ מאותו צליל של המים. ואז הרעיון של התביעה באמת נורא מתחבר, כי יש כאן אישה שמתוך איזשהו יגון ומשפחה, מתוך יגון ואובדן מאוד מאוד כבדים ומשמעותיים. יש כאן אישה שלמעשה טובעת ומנסה להחזיק את הראש מעל המים. וקשה לה מאוד, קשה לה מאוד לעשות את זה במסגרת של הבית. ולכן הסצנה הזאת שמסתיימת באיזה רגע של אינטימיות נורא נורא יפה בין האימא לבת, זה משהו שלא יכול לקרות למעשה בבית. עם כמה שהם ניסו ועם כמה שבאמת הם מנסים הילדים לנחם את האימא, הבית כבר לא יחזור להיות מה שהוא היה. והסרט של שאנלק, כמו שאנחנו רואים אותו בסופו של דבר, הוא סרט על מוות, הוא סרט על אובדן, הוא סרט על החזרה לחיים. כשאנחנו קושרים את כל הדברים האלה ביחד, עם המשחק שבין הסטטיות לתנועה, עם הריק של המרחב שמקיף את הדמויות, הפער ביניהם לבין איזשהו מרחב עירוני שעדיין ממשיך לנוע, והזמן שממשיך לנוע, הכל מתקדם, הכל עובר, למרות הכל, העיר מסביבה ממשיכה לנוע, אבל הדמויות מרגישות שהחיים שלהם נעצרו. הפער הזה שנוצר, בדיוק במשחק הזה בין המרחב והדמויות שמאכלסות אותו, אותו חוסר עמידה בציפיות, חוסר תנועה, חוסר יכולת באמת לפעול לפי מה שהיינו מצפים מהם, התמה הזאת של אותם, של החיים בתנועה, בדיוק אותה אנחנו רואים פה אצל שאנלק, שמחזירה את זה, מחזירה אותה במידה רבה לקונטקסט של היוצרים של תקופתה. ולמה אני מתכוונת? מאוד מעניין להיזכר בציטוט מוקדם יותר של שאנלק, שכמו שאמרתי, סיימה את בית הספר לקולנוע יחד עם במאים כמו קריסטיאן פצולד, שאנחנו מכירים אותם מסרטים כמו טרנזיט, פניקס, ברברה, שכן במידה מסוימת יחסים להיסטוריה הגרמנית, אמנם בדרכם שלה. ושאנלק נשאלה לא פעם, למה היא לא עושה סרטים על נפילת החומה? סך הכל היא הייתה סטודנטית בקולנוע, בדיוק כשהדברים קרו, היא הייתה הכי קרובה שהייתה יכולה להיות לאירוע הזה, והיא ענתה בפשטות שהיא לא הרגישה שהנפילה של החומה הייתה איזשהו אירוע היסטורי שהשפיע על החיים שלה, באותה מידה שנניח זה השפיע על מי שבאמת היו מוגבלים בתנועה, ושימו לב לניסוח הזה, מוגבלים כמו שהם היו במובן הזה מהצד השני של החומה. החיים שלה המשיכו, החיים שלה לא הושפעו עד כדי כך, אבל אני חושבת שדווקא העובדה שהיא מתייחסת למרחבים באופן
שבו היא מתייחסת, הוא אולי העיסוק הכי משמעותי שקשור לרקע ההיסטורי ולרקע הזה שכל כך ציפו מכל הדור הזה להתייחס אליו בצורה ישירה של סרטים על נפילת החומה, והיו סרטים כאלה, הגל הזה של הבמים דווקא פחות בקטע של שחזור היסטורי, הסכסוך הזה, הרקע ההיסטורי, העיר ברלין, ששנה מצלמת בהרבה, כשהיא לא מצלמת בחול, בצרפת או במקומות אחרים, היסוד של הסכסוך התבטא למעשה בחלוקה טריטוריאלית, בחלוקה מרחבית, בהגבלה של התנועה במרחב, בהגבלה של תנועה מחוץ למרחב. ולכן כששאנלק מצלמת את המרחב העירוני, או את המרחב הביתי, או את המרחב, מרחבי הפנים שלה, והסטטיות הזאת לעומת התנועה, אולי זה העיסוק הכי מתאים והכי רלוונטי שיכול להיות לסביבה שלה ולתקופה שהיא חיה בה. בוודאי היום, שנים אחרי שהיא סיימה את לימודיה בבית הספר הקולנוע בברלין, אחרי אין ספור תהפוכות שהיו באירופה בשנות ה-90, שנות ה-2000, בוודאי עם משבר הפליטים האחרון. ולכן אני דווקא רוצה להתייחס ולסיים באיזשהו ציטוט שהופיע בסרט קצר של שאנלק, שאותו היא תרמה לפרויקט של נעשה ב-2009, שאותו יזם תום טיקבר, שנקרא גרמניה 09, 13 סרטים קצרים על מצב האומה. פרויקט שמתכתב עם הסרט גרמניה בסתיו משנת 78, תוזמו אלכסנדר קלוגי ופסבינדר, גם כן סגמנטים של במאים שדיברו על גרמניה באותה שנה מאוד משמעותית בהיסטוריה שלה, של מערב גרמניה למעשה. ובפרויקט הזה של גרמניה 09, דויטשלנד 09, כל אחד באמת התבקש לעשות, לתרום איזשהו סרט שמגיב למצב האומה הגרמנית ב-2009. קרו כאמור המון דברים מאז, מעניין לחשוב איך היו עושים את הסרטים האלה היום, במיוחד בגלל המעמד של גרמניה בתוך הקלחת האירופית, נקרא לזה קלחת האירופית היום, והחלק שלה, אני חושבת, בספיגה או במניעה או תראו לזה איך שאתם רוצים, בניהול הזה של התנועה היום, של מאגרים, פליטים, במידה רבה ככוח כלכלי שבאמת מאוד מאוד נסמכים עליו באירופה. שאנלק, כאמור, עושה סרט כדרכה, שעוסק על מרחבים ומדיטטיבי, מדיטטיבי, שמדיטציה על ובתוך מרחב, יש לנו אולי איזה 7 טייקים, כל אחד זה שוט מאוד ארוך בפני עצמו. סרט נקרא Erst Tag, היום הראשון. ושוב, זה כל מיני מרחבים ריקים של תחילת היום. והסרט מסתיים בציטוט מתוך שיר של משורר מערב גרמני מ-1974. ואני חושבת שהוא מגלם בצורה הטובה ביותר באמת את הפער הזה שבין הסטטיות לתנועה, המרחב הקיים, המרחב הנמצא, הקבוע, בין כל מה שממשיך לנוע ולחיות מסביבו הזה. התרגום שלו לאנגלית, תסלחו לי. I'm not hungry at the moment, though I know hunger will continue. The moment will continue. The world will continue. Social situations will continue, and the dog that has been barking all day next door will continue. בנימה זו, המרחב הזה שאותו אנחנו, הביתי שכולנו למדנו להכיר, אולי קצת יותר מדי מקרוב, בתקווה גם כן, ימשיך להיות הבית, ואנחנו נצא מחוץ אליו. העולם ימשיך. ואני מקווה מאוד לראות אתכם בקרוב מאוד, או בקולנוע, וכל הפחות במסדרונות של מקסיקו. אז תודה רבה לכם. מחווה של שאנלק לברסון, חמור שמופיע בשעות האחרון של הסרט. ואני מודה לכם מאוד על ההקשבה.
תודה, בריאות לכולם.